שלום, שמי רמי ברדוגו, ואני מנהל חברה בבעלותי שמציעה שירותי ניהול, פיקוח ובנייה. אני גאה לומר שאני מכיר את עולם התכנון והבנייה מהיסוד. התחלתי כפועל בניין, התקדמתי לתפקיד מנהל עבודה, ולאחר מכן הייתי מהנדס ראשי בחברות מובילות במשק. בסך הכל נבנו תחת ניהולי למעלה מ-3,000 יחידות דיור. החברה שלי כיום מספקת שירות שהוא ייחודי בשוק. המעורבות שלנו מקצרת את זמן התכנון ומצמצמת את עלויות הפרויקט. צוות החברה מספק שירותי ניהול ופיקוח משלב הרעיון הראשוני לאורך כל שלבי הפרויקט, החל בעריכת נתוני הבנייה ועד בחירת המתכננים, כולל התאמת המסגרת התקציבית. אנו מקפידים להיפגש עם הלקוח עוד לפני שלב התכנון ובוחנים בדקדוק את התקציב שהגדיר, וזאת על מנת למנוע הפתעות וחריגות עתידיות. בנוסף, אנו עוסקים בליווי של קבוצות רכישה, משלב רכישת הקרקע, ליבוש הקבוצה ועד סוף תהליך הבנייה. הצוות שלי ואני מאמינים שעם ליווי נכון ובתהליך יסודי שמתחיל בשלבים הראשונים, כל אחד יכול לבנות את בית חלומותיו. צרו איתנו קשר ונהפוך חזון למציאות.